אז לכבוד יום ירושלים, אני מציעה לכם פעילות. מיד אשתף מסך ונסו לגלות איזו חיה מתארת המנגינה. יש לנו פה שלוש חיות. יש לנו סוס, יש לנו ציפור ויש לנו אריה. מעניין את מי המנגינה מתארת. עצרתי באמצע כי אני משערת שאתם כבר זיהיתם איזו חיה הזאת. נכון, זה האריה. אז בעצם, איך שואג האריה? אתם יכולים להראות לי איך שואג האריה? אז כמובן נראה ראו וכולי וכולי. בואו ננסה לשאוג בלי קול. אחרי שהתנסינו עם קול ראו ובלי קול. אנחנו יכולים להמציא סימנים ונשחק עם הקולות. למשל, הסימן הזה זה עם קול, והסימן הזה זה בלי קול. בואו נראה אם תצליחו. מצוין, זיהיתם. עכשיו, אנחנו הולכים לשמוע את האריה. נצטרף אליו כשאנחנו עוד יושבים, ונצעד איתו. אבל האריה קם מוקדם בבוקר, והוא צריך עוד לפני שהוא מתחיל לצעוד להתמתח. נתמתח, נצעד איתו, ונשאג איתו. כשנשאג, נשאג, נכון, נשאג בלי קול, כדי לשמוע את השאגה המוזיקלית. מוכנים? שימו לב שיש לידי את סמל ירושלים, וזה בעצם החיבור, האריה, סמל ירושלים, האריה השואג, שמאחוריו חומות ירושלים, ולצידיו עלי זית. את הפעילות הזאת אנחנו כמובן יכולים להוציא למרחב, ההמלצה היא להוציא אריה אחד, את האריה הכי מבוסת אצלכם בגן ובכיתה, שהוא בעצם מדגים את הצעדה, את המתיחה, את השאגה, והילדים יכולים להצטרף אליו בינתיים בישיבה, ולאט לאט אתם מצרפים עוד ועוד אריות. יש חלק במוזיקה, בחלק הראשון של המוזיקה, ששומעים ממש ממש תרועה. אפשר כשהאריה נכנס להצטרף בתרועה, אז אני אדגים לכם את החלק הזה, זאת תוספת כמובן,
אם יש ילדים שממש מצליחים להבחין בניואנסים הקטנים, מוזמנים לחדד להם את השמיעה. אז הנה זה בא. רק בחלק הזה יש את התרועה, אחר כך יש צעדים ושאגות. את התרועה אנחנו נעשה באמצעות חצוצרה דמיונית. זהו, מקווה שעזרתי. ביי.